זוג שלא זכה לילדים למעלה מ-10 שנים, אחרי 11 וחצי שנים. זכו לבן הראשון שלהם שהכניס להם אור לבית, שמחה לחיים, היה מקסים. הילד הגיע לגיל 1.5 שנה, והאבא כאן קצת מאוחר והוא רץ לעבודה. איך שאבא יוצא מהבית, הוא רואה את התרופה שאשתו נוטלת, תרופה מאוד חזקה, מאוד מרוכזת, נמצאת על השולחן כאשר הבקבוק פתוח, כי האישה לקחה שאת התרופה. צועק הבא לאשתו, מאמי, עשית מה, סגרי את התרופה, והוא רץ לעבודה. האישה קיבלה טלפון באותו רגע ושכחה מהתרופה. הבן בן 1.5 שנה מסתובב בבית, רואה שרפרף, עולה לשרפרף, רואה את התרופה, לוקח את התרופה ושותה את כולה. ממשיך להסתובב בבית אחרי 15 דקות מתמוטט, האישה כאילו, מה קרה? לוקחת אותו לבית החולים, אמבולנס, סירנות, לא יודעים מה קרה לילד, עד שגילו מה הוא שתה, היה מאוחר מדי. והתינוק נפטר. הודיעו לאבא והוא בדרך. הוא נכנס לחדר של הרופא, האישה, האימא, נמצאת גם ליד הרופא. הרופא אומר, אני לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל לא לאף אחד מישראל, הבן שלך נפטר. הוא שתה את התרופה של אשתך. האבא מסתכל על האישה, על אשתו, ואומר לה 3 מילים. מה הוא אמר לה? אמר לה, יקירתי, אני איתך. אני איתך. אני יוצר פה, יקיריי. כמה פעמים קורה לנו בבית שמישהו עשה לנו, לקח לנו, שבר לנו, ונבחנו, לא יודעים מה לעשות, אה? להתעצבן, לצעוק, חסו לקלל. יקיריי, תעצרו את עצמכם. יקירתי, אני איתך. א', מי אמר שהיא אשמה? עם כל הכבוד, למה אתה לא סגרת? ב', ככה גזר בורא עולם. נלמד מטעויות שלנו, אבל תנסו לא לעשות עוד טעויות מעבר למה שכבר קרה. מה זה איזו שהוא יצעק עליה? מה זה איזו שהוא יקלל חס ושלום? זה כבר היה, זה נגמר. תבחינו טוב. תשתדלו לעצור את עצמכם, וגם אם טעיתם, תבקשו סליחה. בהצלחה.